היו בחירות רגילות, די נורמליות. היה כבר שנתיים אחרי המלחמה, היה כיבוש. הכיבוש התחיל להתייצב. אנחנו דיברנו על מלחמה, על מדינה פלסטינית בעיקר. מההתחלה דיברתם על כיבוש? סליחה? מההתחלה דיברתם על כיבוש? לא, הטרמינולוגיה השתנתה בהדרגה. לגמרי בהתחלה היה מלחמה בין השטחים המוחזקים והשטחים הכבושים. מבחינת החוק הבינלאומי אלה היו שטחים מוחזקים. למה מוחזקים? באנגלית זה נקרא Occupied Territories, וכך גם בגרמנית ובצרפתית בכל השפות. בעברית הבעיה כבושים יש לזה שתי משמעויות שונות. הדו משמעות רודפת אותנו עד היום. אתה כובש שטח, השטח כבוש. אתה מחזיק אותו. אבל כבוש יש לזה גם משמעות אחרת. Occupied באנגלית כולל את התחושה של הזמניות. בעברית אתה כובש שטח, השטח הוא כבוש, זה יכול להיות זמני, לפי החוק הבינלאומי, אבל כבוש זה גם שאתה מחזיק בזה, אתה כובש, אתה מדכא, וכן הלאה. צה"ל לא אהב את זה, את הדו משמעות הזאת, וצה"ל המציא מילה חדשה, מוחזק, שזה די דומה ל-occupied במובן הצבאי הצר. ואנחנו כולנו התחלנו לדבר על שטח מוחזק בשביל לשים את הדגש שזה זמני. לא שלנו, אנחנו מחזיקים. והימין התחיל לדבר על שטח כבוש. והתחילה מלחמה בין המושגים האלה. בעולם הזה לא תמצאי שטח כבוש בשום מקום. ותמיד מוחזק. ולאט לאט הכבוש, אנחנו אימצנו את השטח הכבוש בשביל לשים דגש שזה שטח תחת דיכוי, תחת משטר עוין. והשטח כבוש זה הפך למושג שלנו, של השמאל כאילו. והימין פחות ופחות אהב את זה. למרות שהימין התחיל במושג הזה, ולאט לאט הוא התחיל לא למצוא חן בעיניי, והתחילו לדבר על יהודה ושומרון. ואם תשימי לב למה שקורה עכשיו בארץ, כולם מדברים על יהודה ושומרון, כולל השמאל, כולל מפלגת העבודה, כולל מרצ. אבל איפה נכנס הסיפור של הגדה המערבית? גדה המערבית בא מיד. גדה המערבית זה מושג ירדני. ירדן, כמו שהיא הייתה לפני מלחמת ששת הימים, הייתה ירדן משתי עברי הירדן. והם היו צריכים מושג בשביל זה. לכן הם קראו מעבר הירדן, קראו הגדה המזרחית, וממערב לירדן, גדה המערבית. כשכבשנו את זה, אנחנו דבקנו במושג הזה. דבקנו בשביל להילחם בכל המושגים שרמזו על סיפוח. ואנחנו מאז ועד היום משתמשים במושג הגדה המערבית. ברגע שהתחיל הכיבוש, הימין התחיל לדבר על יהודה ושומרון, לקח לו מעט מאוד זמן, ולמעלה על הגולן, ולמטה על אופירה וסיני. סיני זה בכל השפות. והקרב הזה הלשוני נמשך למעשה עד היום. כשאני שומע את הרצוג מדבר על יהודה ושומרון, אני כל פעם
מזדעזע מחדש. אז האנשים אין להם בכלל תחושה לשפה ומה השפה אומרת. שפה יוצרת עובדות.